אנחנו מדברים על פתיחת העסקים ביום ראשון, אבל הם היו סגורים במשך הרבה מאוד זמן. כל אחד מהם הפסיד הרבה, ואיתנו שלושה. מאיר כוכב הוא בעל רשת אופנה ויבואן, בראשון לציון, דוד ולאה מוגרבי הם בעלי עסק לפני כתודה וצעצועים בחולון, ואורי אמרני הוא בעל רשת אופנה, יצרן ויבואן, גם כן, בראשון לציון, שלום לכולכם. שלום, שלום. טוב, דוד ולאה מוגרבי, החנות הזאת מאחוריכם, חנות כלי הכתיבה, באופן אישי מאוד אוהבת כלי כתיבה. איך אתם נערכים ליום ראשון? דוד ולאה, שומעים אותנו? כן, אנחנו שומעים. או, מצוין. אז איך אתם נערכים ליום ראשון? אנחנו מחכים לזה בקוצר רוח. הגיע הזמן שגם אנחנו ניפתח כמו כל השוק. חנות קטנה. ומטריפה, שמוכרים מסיכה קטנה ועד אופניים גדולים. 32 שנה אנחנו פה, אנחנו מוכרים כבר לדורות, כאילו, הדור השני כבר בא עם הילדים וזוכר את הימים הטובים של בית ספר שלהם. תגידו, אבל לא עלתה לכם השאלה, ואני שואלת את זה באמת, לא עלתה לכם השאלה במהלך החודש האחרון להחליף פשוט את שם החנות למקסטור, או מקסטוק, או מקס מכשירי כתיבה? בהחלט, בהחלט, בהחלט. ניסינו לעשות איזה משהו, להביא מוצרי למחשב, כי היה דרישה מאוד גדולה. ועצרו אותנו, פשוט אני הלכתי, התכוננתי, קניתי כל מיני דברים למחשב, לזומים, מקלדת, מצלמות וזה, והמשטרה, בדיוק, איך שהתחלתי, פתחתי, אמרתי, טוב, אני מחכה עכשיו יבוא משטרה ושגיד לי זה מותר. פשוט ההרגשה זה שאנחנו אלה שמפיצים את המחלה. בסך הכל חנות קטנה, לא נכנסים יותר משניים, שלושה בזמן הרגיל. ואין סיבה שאנחנו נהיה אלה שאנחנו... בוא נדבר קצת גם על בגדים. מאיר בא לאופנת אספרסו בראשון לציון. אני מניחה שעדיין אתה תקוע עם המון בגדי קיץ. בזמן שבחוץ חורף, אנחנו בראשון ואנחנו רואים מה קורה בחוץ. שלום, אנחנו תקועים, אני פה בתל אביב, יפו, בעסק שלי, ואנחנו תקועים עם מלאי עצום של קיץ, שלא יודע מתי נמכור אותו, ועכשיו צריך להכין את החורף, שאנחנו מפחדים גם שיהיה עוד עוצר, עוד משהו, אנחנו פשוט לא יודעים מה לעשות. זאת אומרת, יש אי ודאות, דיברנו קודם על תיירות, ואי ודאות גם אצלכם. אתם פותחים ביום ראשון, אבל אולי תסגרו, אחרי שאתם מלאו את הכל בחורף, תסגרו שוב. זה מה שהיה בקיץ, ואנחנו מפחדים מאוד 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 שזה לא יהיה שידור חוזר. למה אם שזה יהיה שידור חוזר, כל העסקים של האופנה בדרום תל אביב יקרסו. כן, טוב, אני רוצה לשאול אותך עכשיו, אורי, גם לך יש חנויות בתל אביב וכולי, כן, שלום. אני מניחה שהפסדת המון כסף. פיצוי קיבלתם? אנחנו בסך הכל מקבלים חלק יחסי מההוצאות הקבועות. לא, וגם זה עדיין לא הגיע ברובו, קיבלנו רק מקדמה. זה תלוי בירידת הרבה נתונים, הם מושכים את הזמן הזה. חד משמעי, הנזק העיקרי הוא המלאים שתקועים לנו, המלאים שקיבלנו בחזרה מהגל הראשון, שהיינו צריכים לזכור מחסן נוסף כדי לשמור אותם, רגע, כדי לאחסן אותם. זה אומר עכשיו, אנחנו כל הזמן מדברים על המלאים האלה, אני מניחה שהשווי מאות אלפי שקלים, אתה מניח שכל זה הולך לפח? בגדול תחום האופנה, מוצר שלא נמכר באותו זמן, באותה עונה, הולך לפח, נמכר בסטוק, במשקל. אז אתה הולך עכשיו לזרוק לפח סחורה בשווי מאות אלפי שקלים? בהחלט. או לתרום. אבל מבחינתך, בואו, לזרוק לפח זה ממך אותו, מבחינתך אתה זורק את זה לפח, כי הכסף אתה לא תקבל מזה. מבחינתי נזק של מאות אלפי שקלים, חד משמעי נזרק לפח, כן. ואין פיצוי, מספיק. אין שום פיצוי, שום אחריות. בעלי חנויות, אנחנו גם תלויים בעוד בעלי חנויות, שבעצם יהיה להם קשה לשרוד את זה, ואז בעצם הם גם מחזירים סחורות, וגם דוחים צ'קים, וגם מחזירים צ'קים. שגם על זה אין לנו שום אחריות. דוד, מה שהבנקים לא נותנים להם, אנחנו אמורים לתת להם. דוד ולאה, אתם קיבלתם פיצוי? אנחנו לא קיבלנו, קיבלנו כמו ש... על הסגר הראשון קיבלנו, כן, כמה פעימות,
סך הכל 4,500 שקל. אבל כדי לחסות את ההוצאות הקבועות, לא כדי לחסות את המלאי שיש בחנות. את הצ'קים, אנחנו מבקשים רק לעבוד, אנחנו לא רוצים פיצויים, לא שום דבר, אנחנו רוצים כמו כל המשק. אם חנות מקולת נקראת נחוצה, גם אנחנו נחוצים. היא קטנה כמו שהחנות שלנו, היא מהווה את אותה סכנה, כמו שמחליטים שהחנויות רחוב קטנות כמו שלנו, הם מהווים סכנה. חוץ מזה שחנויות כמו שלנו, קטנות, שמוכרות גם כן ציוד, מכשירי כתיבה לבית ספר, שכל כך חיוני, וגם את הצעצועים וחוברות עבודה שהילדים מבקשים, הנה עכשיו עמדו, וגם עיתונים מכל השפות, אז היא נקראת חיונית, כמו שנקראת חיונית, גם כן חנות מזון. אז אנחנו מבקשים ש... אם יקרה שיהיה עוד פעם סגר, שלא יחליטו איזה חנות היא חיונית ולא. כל מי שפתח חנות יודע וחושב שמה שהוא פתח זה חיוני. אוקיי. כן, ואת חושבת לסיום? אני חושבת שיתנו לנו לעבוד בכבוד, אנחנו אנשים מבוגרים, אנחנו יודעים איך לשמור, אנחנו לא רוצים לסכן, לא את עצמנו ולא את אף אחד. דוד, זה מה שאנחנו... כן, כמובן, דוד ולאה ומאיר ואורי, תודה רבה, ואנחנו כמובן מעודדים את הציבור ללכת ולקנות בחנויות קטנות ברחוב, בתנאי כמובן ששומרים גם על מרחק וגם על מסכות, ולא נכנסים לחנויות שיש בהם יותר מכמה אנשים. תודה לכם. תודה לכם. תודה רבה.